בוקר טוב, קוראים לי נדב צדוק יאיר, בן אברהם אבינו. הקריאה ליום הזה, מח"ט המיליון, עליתי בפוסט שזה חילול השם. זה חילול השם לכמה סיבות. מילא לעשות את המחאה הזאת בכל יום אחר. זכות הדיבור לכל אזרח. גם אזרחים שלא רואים את עצמם כאזרחים בישראל, מדינת ישראל. ניחא. אבל לקרוא למחאה הזאת, מח"ט המיליון, בפרשת לך לך, זה הדבר הכי אבסורד שיכול להיות. אברהם אבינו שיצא למלחמה, למען לוט, עם 318 לוחמים, זה מלחמה. נגד טוב ורע, נגד עמלק. אנשים, אחים. אני התגיילתי, הפרשה הראשונה שעליתי עליו, אני התגיילתי מתחת הרב גורן, זיכרונו לברכה. והפרשה הראשונה שעליתי לתורה, שעלו אותי לתורה, זה היה פרשה לך לך. ואני לא אשכח את זה. ולהשתמש את הפרשה הזאת, לקרוא לעם, לקרוא לעולם החרדי לצאת לרחוב, ולהוביל את התמימים שהולכים אחרי הרבנים לעשות כך, זה סימני דסיתא אחרא. אחים שהתגייסו לצה"ל. תלכו למען השם, למען הקדוש ברוך הוא. לצאת למלחמה. גם למחלוקות שיגידו שזה מה שזה מחלוקת. לא, זה לא מחלוקת. זה קרע. מספיק כל מה שנקראים במהלך 3 שנים האחרונות, עוד לפני המלחמה, כל ההפגנות האלה. יאללה, לעצור את זה, לא להיות חלק מה. אני אוהב את עם ישראל וכל הגוונים וכל הפלחים, הכל. אבל כאשר יש קריאה לצאת לרחוב בצורה כזאת, עד כאן. אם אני מופיע לשם, זה נגד. נגד. וכמה שיותר. צועק לשמיים. בכדי לקבל את כל הברכות של אברהם אבינו קיבל מהקדוש ברוך הוא, זה לא על ידי לצאת למחאה המיליון. ההפך. תהיו חזקים אחים.